צריך לשים לו טלפון, דפקתי על את האוטו. בוא, בוא רגע, אפשר לדבר איתך שנייה רגע? אני לא אכתב את הדבר הזה, אחי. אני אבל לקוח שלך, אני לקוח של קופת חולים כללית. תפו, מנהלות מחוז, אתה יכול לפנות אליהם. הם אומרים לי, לך לקבלן. קופת חולים כללית, שתיקח אחריות המבנים שלה ותנגיש אותם. כל המבנה נמצא באלכסון, אז הם בנו שיפוע בתוך שיפוע, ובפועל השיפוע הזה מאוד מאוד מסוכן, הוא מאוד מאוד חזק. אולי אני אביא גם אולי מהבית גם מעלית, אני אביא מעלון מהבית ורמפה, אני אכנס מהצד, למה לא? ממש מטאפורה לחיים. אני לא מבינה למה אי אפשר לשים פה רמפה, זה הרי עלויות מועטות יחסית לתקציב המדינה. כשבן אדם מהשכונות רוצה להגיע לפה, הוא לא יכול להיכנס לתוך המרפאה. הוא צריך לעשות את הסיבוב, זה ממש בלתי אפשרי. רציתי לדעת איך אני יכולה להיכנס למרפאה התעסוקתית. על פי חוק הנגישות לאנשים עם מוגבלות, עד סוף שנת 2018, כל המרפאות וקופות החולים בארץ מחויבות להיות נגישות לנכים. מקום שלא מאפשר נגישות, על קופת החולים לייצר אלטרנטיבה. אני צריך להגיע לקופת חולים. יש פה איזה כניסה מאחורה. גרם מדרגות כזה בכניסה לקופת חולים זה גם עבורי יוצא דופן. צריך להיות שלט בכניסה. זה סניף למטיבי לחם. פשוט לא רוצים אותי פה. סיטואציה מאוד לא נעימה. אני בטוח ואני אגיד לך משהו קצת מגעיל. נורא נעים לי שלא נעים לך. מתייחסים לכולם באופן שווה, תיכנס לסניף, אז כן תרגיש. מבחוץ זה נראה אחרת. אבל את יודעת, בחוץ זה חלק מהעניין.